ראשית אני פותח באמצעות סמל הפלוס כרטיסייה חדשה בדפדפן. אני לוחץ על כפתור 9 הנקודות היישומים ועובר אל גוגל מפות. בצד ימין בחלק העליון אני כותב את שם המקום שבו אני גר ולוחץ לאחר מכן על Enter. אני יכול לזכור את החלון שנמצא כאן בצד ימין בלחיצה על החץ ימינה. זה האזור שבו אני גר ואני רוצה ללחוד אותו. לוחץ על Quick Capture ולוחץ על Capture Visible Part. בצד ימין אני לוחץ על Download and Share ולוחץ על Save to Drive. לאחר שהשמירה התבצעה אני לוחץ על X. בשלב הבא אני עובר בחזרה אל Google Drive. אני ארענן כאן את המסך כדי שאני אוכל לראות את התמונה שנשמרה. כאשר אני מוצא את הקובץ אני לוחץ עליו לחיצה ימנית בעכבר. לוחץ על קבל קישור שניתן לשיתוף. וכעת אני יכול להדביק את הקישור אל המפה בתוך הקהילה שלנו. אני חוזר בחזרה אל הקלאסרום, נכנס אל המפגש הרלוונטי. בתוך המפגש אני מחפש את הקישור אל הקהילה. בתוך הקהילה אני לוחץ על מה ברצונך לשתף ולוחץ על סמל הקישור ומדביק את הקישור למה שלחדתי ולוחץ על אישור. כעת אני לחץ על פרסום ואני אשייך את זה למפגש מספר 5.